אני מחמוד אבו סאלח, אני לומד הנדסת חומרים, שנה שלישית. אני בן 24 עוד מעט. אני במקור מסכנין. אני מגיע ממשפחה שמורכבת משישה אנשים, שני אחים ושתי אחיות תאומות. אני מגיע מבית שהוא גם כזה די מעורב וגם די פעיל. מגיל קטן הייתי הולך לעוזר בחדש וגם כשהייתי אז בנעוריי בבית ספר הלכתי לבנק לברית הנוער הקומוניסטי. ועכשיו, אתה יודע, זה תהליך שמתמשך. לי ספציפית המעבר מסכנין לבאר שבע היה, אפשר להגיד שהוא היה קצת יותר קל. אני למדתי בבית ספר דו-לשוני, שלמדנו שם ערבים ויהודים ביחד, בית ספר גליל. אז ככה שמבחינת שפה או מבחינת להבין את התרבות של מי שמולי או של מי ששונה ממני, היה לי יותר קל לעשות את זה. היה מקרה אחד ששבוע הספר שעושים כאן בקמפוס, אני פוגש קבוצה של כמה סטודנטיות יהודיות שפשוט מחזיקות בספרים ומעיינות בספרים. אחת מהן מחזיקה ספר שהוא של סופר ערבי, שכחתי את שמו. ואז מגיעה מישהי, פשוט אומרת לה, עזבי איזה סופר ערבי, מה יש לך לקרוא בספר הזה? זה היה גזענות של מבוססת על תרבות, של לשנוא את התרבות של האחר, אפילו את השפה. זה אחד מסוגי הגזענות שכן היה לי קשה איתם. אני ממליץ על מה שהזכרת גם לפני, על הבית ספר הדו-לשוני, או על השיטת סגנון דו-לשונית. אני חושב שזה השיטה שבסוף אחד יכבד את השני, אחד יבין את השני. זה מתחיל מהדברים הקטנים של שפה, וזה פתח לתרבות, ופשוט לכבד אחר גם אם אתה לא מסכים איתו. אז בסוף אין פה מישהו שיכול לזרוק את השני לים, או הפוך. אנחנו פשוט חייבים לחיות אחד ליד השני, ואני חושב שזה מתחיל בלימודים, בגיל קטן.